ענן צחוק, כתבה זקר זקן. רוח הביאה, ענן עד פה. רוח הורידה, ענן לחלון. אמרה ביי ביי, נשבה רחוק. השאירה, ענן צחוק. הצצתי, לא ידעתי, עם הענן, ידידותי. לא הייתי בטוח אם הוא ענן חובר, הוא מביט בי, אני מסתתר. ענן בחלוני, נותרנו לבד, הענן ואני. והרוח הלכה, מי יגיד לי מי, האם הענן שנשאר פה עימי? האם הוא ידיד או שמא כועס? שהשאירה אותו פה הרוח ונשבה לה למקום אחר. הוא מביט בי, אני מסתתר. אני ואנני על עדן חלוני, מתחבאים ויוצאים אחד אל השני. והופ, קפצנו שנינו, עכשיו שנינו התופסים. הרוח השאירה ענן צחוק, וכעת שבה רוח מרחוק. שב הרוח אל ענן, אמרה היי היי, הגיע הזמן. העיף הרוח ענן למרום, ביי ביי ענן, שלום. העננים של שי, כתבה ריקי זקן. שי מספר על ימים שככה באים ומביאים עננים, ושעון לא בחדר, טיק טוק מזמר, אי אפשר ביום כזה לישון, אומר שעון. ובחדר של שי, עננים הרחפים, צבעים מחליפים, נעים עננים, לחלון מגיעים, והחוצה ממריאים. אי אפשר ביום כזה לישון, אומר שעון, ושי מציק, מחוץ לחלון, מחפש בין הבניינים, לאן עפו העננים. ובחוץ העננים אינם, הם עפו הלאה לאי שם. שי צוחק, צוחק שעון, אי אפשר ביום כזה לישון. השמש במרכז שמיים קוראת לצאת, לפרוס כנפיים ולעוף.